עכשיו. שלום לכולם, אני שרית ואני מרכזת את קורס ההידרותרפיה במכללת צפת, ורציתי להגיד כמה דברים על הטיפול במים בנסיבות העצובות של עכשיו. מאז שבת האחרונה, הלפני האחרונה, שהייתה כל כך קשה, צוותי בריאות הנפש הם מטפלים בכמות עצומה של נפגעים. חלקם משולבי גוף ונפש וחלקם נפגעי חרדה. האירוע שאנחנו נמצאים בו עכשיו הוא לא דומה לשום אירוע שהיינו בו בעבר במדינה. ועל מנת לתת מענה שהוא מענה מיטבי ומותאם, חשוב שנתחשב במאפייני הטראומה השונים, מאוד ממאפייני טראומות אחרות בעבר. עלינו כמטפלים לזכור שהאירוע טרם הסתיים עבור המטופלים מאובדן רחב. בני משפחה קרובים, אנשים שלא יודעים מה עלה בגורלם. וגם אנחנו צריכים לזכור שהיישובים בעוטף הם קטנים, משפחתיים, והאובדן הוא אישי וקולקטיבי כאחד. אובדן הביטחון הבסיסי בכל מה שהם הכירו, בצבא, במדינה, במנהיגות, גם בהתנהלות שלה באירוע וגם בתגובה, הקרבה ובאה בצפון, בדרום, וייתכן שגם במרכז. אנחנו צריכים להכין את עצמנו לטיפול, לנשום, להתחזק, לאפשר למטופל בקצב שלו להבחין, להבין ולשקף לו ולנו את ההתנהגויות דרך נקודות חוזק. לחזק את האומץ והתושייה, לדייק מאוד שזה לא בא על חשבון האחר שאיננו או שנפגע, להעצים את הגבורה. ננסה לראות מה חסר למטופל, נסייע לו בהשלמת החסר פיזית ורגשית, נתווך בין המטופלים לבין מרכזי חוסן, ביטוח לאומי, מרכז לנפגעי פעולות איבה, ארגונים שונים, מטפלים רלוונטיים שיש לנו קשר ואנחנו מכירים אותם. ואנחנו צריכים לזכור שאנשים מאוד רוצים לדעת מה יהיה, ושיהיה טוב. אנחנו לא צריכים להשלות אותם שזה מהיר, אך בהדרגה עלינו לעזור להם לבנות אמון מחודש בחיים, מיום ליום לצמוח. במפגש הראשוני בעיקר נעשה שיח מחוץ למים, ניצור קשר עין, מגע, לפי מה שיאפשרו לנו. שיח חומל, קשוב ומאפשר פתיחות. כשניכנס למים נתמקד בקרבה הראשונית, בשקט, בביטחון שהמימד הזה של המים מעניק לנו. ובטיפול עצמו אנחנו ניתן לגוף ולנפש מזור. ניתן רגיעה ובקשב רב נאפשר מגע ותנועה ספונטנית. ומשם כל אחד מכם שיפתח את זה לפי איך שהוא מרגיש, לפי איך שהוא מרגיש שהמטופל יכול לקבל, מה שאפשר להכיל ומה שאפשר להוציא. בהצלחה.